ארבע ונפטר ב-15 בפברואר 1857, ולמעשה נחשב לאבי המוסיקה הרוסית. הוא היה הראשון שזכה להכרה בארץ שלו ברוסיה. הוא לא היה חלק מהחמישה, אבל לא יש באמת את הכתר הזה של אבי המוסיקה הרוסית. הוא נולד למשפחה עשירה, אבא שלו היה קצין צבא בדימוס, הוא היה ילד תפניקי, הוא גדל הרבה אצל סבתא שלו, כמו שמקובל באמת בתרבות הרוסית, והוא גדל באיזה כפר, ושם המוסיקה הרבה שהוא הקשיב לה הייתה, אפשר להגיד, מוסיקת רחוב. מצד אחד פעמוני הכנסייה, שלא תמיד היו מכוונים מצוין בכמה מקומות, ומצד שני, המוסיקה של האיכרים שעבדו, שהם שרו כל מיני שירים, ניסו לעשות לעצמם כל מיני אקורדים, הרמוניה, וכפי שדיברנו באחת ההרצאות הקודמות שלי, מה שאדם שומע וסופג בילדותו, זה מה שנשאר פה בבטן. וכך ההרמוניה שלו מאוד מאוד מיוחדת, ולא בהכרח ההרמוניה המסורתית שאנחנו רגילים אליה. אחד הדברים שאומרים על גלינקה, שבזכות זה, בזכות זה שהוא אבי המוסיקה הרוסית, הוא הפך את כל השירים העממיים הרוסיים ליותר ממושקלים, ממוקצבים, שכולם יוכלו לשיר אותם. אז הוא גדל אמרנו שלכל מלחין היה מקצוע אחר, אז הוא היה מתמטיקאי. וואו. החינוך המוסיקלי שלו הגיע לו בזכות אמו ששלחה אותו למוסקבה ללמוד פסנתר, אבל בשל בעיות תקציב הוא חזר הביתה והפסיק ללמוד. אבל היה מי שהבחין בכישרונות שלו. הוא הגיע לאציל אלכסנדר רובליצ'ב. הוא היה בן אצולה, חובב מוסיקה נלהב, הייתה לו תזמורת, הייתה לו ספרייה עצומה. אפשר להגיד שמילי בלקירב היה אוטודידקט בהתחלה, הוא פשוט גמע את כל הספרים, ואותו אציל גם כתב ספר ביוגרפיה על מוצרט. בגיל 18, אחרי קורס אוניברסיטאי במתמטיקה, לקח אותו אציל את בלקירב לסנט פטרבורג, שם הוא התוודה אל גלינקה. גלינקה דחף אותו, עודד אותו, המריץ אותו להפוך את המוסיקה לדבר עיקרי, ולכתוב מוסיקה שהיא רוסית. ומילי בלקירב היה דמות של יזם, הוא היה איש בעל קריזמה, והוא זה שלמעשה יסד את הקבוצה הזאת שנקראת חמישה. הם התאספו ביחד, הם למדו ביחד מוסיקה, הוא היה המנחה על שלהם. תארו לכם שכל יצירה שמישהו כתב הביא לבלקירב, והוא, תסלחו לי, קצת סרס את התלמידים שלו.